שלום. היום מדברים על סרט. כן, אוקיי. היום הולכים לדבר על סרט שהלכתי ביום ראשון, בשעה 6:30 הלכתי לראות את הסרט סן אנדרס. זה סרט מספר על... סן אנדרס זה שם של רעידת אדמה, שבר כזה לפני הרבה שנים, שזה השם של השבר של הרעידת אדמה, סן אנדרס. והסרט הזה, יש בו, זה סרט חבל על הזמן, ממש, אבל ממש יפה, אין דברים כאלו. והסרט הזה, יש בו רגעים מפחידים ומרגשים ורגעים יפים וכל מיני רגעים. בואו נדבר על השחקנים. יש שם אחת ילדה שהיא הבת של ריי, שקוראים לה בלק, והיא יפהפייה. וריי הוא השחקן הראשי שהוא משחק האבא של בלק בסרט הזה. וזהו, והשחקן הזה הוא כאור, והוא שיחק אז בזמנו ב-WWE, והסרט הזה פשוט יש בו גם רגעים מרגשים, גם אקשן וגם דברים מפחידים, 3 דברים שאסור לפספס אותם. אז תיקחו כרטיס ולכו לסרט הזה ותהנו. אוקיי, עכשיו אתם אומרים לא הלכת ואתה סתם מזיין לנו את השכל, אז בואו תראו הוכחה. אוקיי, הנה תאריך 6:30, שורה 8, כיסא 10, אולם 8, סן אנדרס תלת מימד. אוקיי, אז זהו, אל תשכחו להירשם לאתר שלי, תעשו לייק, ואני אוהב אתכם, אז לכו לראות את הסרט הזה, וביי ווש.